מדם ליבו. אני שמח שהצטרפה אלינו חברת הכנסת מיכל רוזין, ואני מזמין אותה, בבקשה. חברות וחברים, וואו, מה זה מרגש לראות אתכם ככה. ואני רוצה להצטרף לחברים שלי ולהגיד שאתם אמיצות ואמיצים, ואין אמיצות ואמיצים מכם. אני מסתכלת עליכם בהתרגשות וחושבת שאתם התשובה השפויה לטרור. אני יודעת שזה לא פשוט לעמוד כאן, שמסביבנו משתולל צונאמי ביטחוני שמונע משנאה חסרת מעצורים. מציאות שבה רוחות ההסתה משתוללות ופיגוע רודף פיגוע. מציאות של ייאוש וחוסר ביטחון שבמסגרתה, ואני אומרת את זה בלב כבד, המילה שלום הופכת לאט לאט לגנאי. המחזאי חנוך לוין צדק באמירתו שבישראל יש רק 3 עונות: חורף, קיץ ומלחמה. עופרת יצוקה, עמוד ענן, שובו אחים, חומת מגן, צוק איתן מצטרפים לגל הטרור שפוקד אותנו בימים אלו. מעגל הדמים גדל וגדל, פחד רודף פחד, והשנאה תופסת את מקומה של התקווה. אני גאה לראות שלמרות הכל אנחנו מחנה השלום נמצאים כאן באופן איתן, ולרגע לא שוכחים שהמאבק האמיתי הוא בשמירת התקווה והאמונה בצדקת דרכנו, כי יש דרך אחרת והזמן הוא עכשיו. אנחנו כאן הערב לזעוק מול בית ראש הממשלה שאנחנו לקראת אינתיפאדה שלישית. אינתיפאדה שמנוהלת ומונעת על ידי ילדים. כן, ילדים. זהו הדור הצעיר של הכיבוש. נערות ונערים שנולדו במדיניות השקרית של ניהול הסכסוך. הם גדלו על הקיפאון המדיני, ללא עבר, הווה, עתיד. אין שום הצדקה לטרור ולרצח נתעב של אזרחים, ומכאן אני שולחת איחולי החלמה מלאה לכל הפצועים. גל הטרור אבל מוכיח בצורה הכואבת ביותר ששלטון הימין נכשל. ראש הממשלה נכשל. מי שעלה לשלטון כמר ביטחון ממשיך להוכיח שפחד הוא מנגנון השליטה שלו. השמירה על הכיסא היא זו שמנחה את המדיניות שלו ושל הממשלה שלו. מדיניות אלימות ורוויית הסתה, חסרת אחריות, ללא חזון, ללא עתיד, ללא אופק. אבל, חברים יקרים, התקווה לשלום תנצח. הטרור והאלימות אינם גזירת גורל. והמאבק לשלום אינו רק בתקופות של דם וטרור, אלא יום יום, שעה שעה. ממשלות הימין גירשו את התקווה והחליפו אותה בפחד. הממשלה נזכרת בביטחון של התושבים שלה רק כשהדמים משתוללים ברחובות. ממשלה ללא הנהגה, וכולנו משלמות ומשלמים את המחיר. יש פתרון. שולחן המשא ומתן עומד יתום כבר שנים, בלי יוזמה מדינית, בלי חזון, בלי עתיד, ובעיקר ללא פתרון אמיתי, ללא פתרון שיאפשר לנו בישראל ובפלסטין לחיות בשלום ובשכנות טובה. מה שהתחיל בהר הבית מתפשט כמו אש בשדה קוצים בכל אורכי המדינה, מדרום לצפון וממזרח למערב. הכל התחיל כאן בירושלים, טבורו של העולם, עיר ששקלה אינספור בנות ובנים בשם הקדושה, שידעה זרע, הרס ומלחמה. אבל לא נשכח שירושלים נבנתה על יסודות השלום והתקווה. ולכן מעל במה זו אני קוראת לראש הממשלה, חזור לשולחן המשא ומתן והשב לנו את התקווה, השפיות והשלום.